גאורה קיפחת, מת אורגניקו. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, ואם אתם מעוניינים בהדרכה פרטית או קבוצתית לגבי גידול צמחים, תפנו אליי בפרטי. אז ככה, גאורה קיפחת הוא בעצם צמח הסבוני, מוכר גם בשם צמח פריחת הדבורה. הוא צמח רב שנתי תדיר, יכול להיות גם נשיר, ויכול לגדול גם בתור חד שנתי. משמש בתור צמח נוי, המושך מאבקים ועמיד ליובש. יכול לגדול במגוון תנאי אקלים, ים תיכוני סובטרופי, ממוזג, טרופי או מדברי. גדל באזור עמידות לקור 4 פלוס. אפשר לגדל אותו בתור צמח בית, אבל לרוב הוא לא יפרח וזה יגרום לו להרבה מאוד בעיות. אז לכן לא כדאי. עלים בצבע ירוק, לעתים רחוקות עלים יכולים להיות גם סגולים, בצורה אליפטית. יכולים להיות גם עם קצוות משוננים. הפרחים בצבע, מופיעים בצבע לבן, ורוד, לבן עם ורוד, לבן עם אדום, או אדום וורוד ביחד. גודל הפרח בדרך כלל הוא 2 עד 3 סנטימטר, 4-5 עלים, והצמח מושך הרבה מאביקים. בייחוד דבורים, רואים את זה כשיש תפרחות, ורואים את הצמח באמת פורח במלוא תפרחתו, אפשר לראות כמויות של דבורים, וזה טוב לגינה למשוך מאביקים, בייחוד אם יש לכם עצי פרי, זה עוזר רבות. מבחינת התנאי גידול, הוא האמת לא דורש הרבה, הוא מעדיף קרקע חולית, מנוקזת היטב, ועם כיסוי קרקע. אפשר להתחיל לגדל אותו מזרעים, שתילים או סטארטרים. אין צורך שיהיה צמח שזה להם, אלא אם כן אתם רוצים צבע ספציפי, אבל בדרך כלל גם אפשר לקנות את הצמחים עם הפרח, ואתם יכולים לדעת איזה פרח קניתם, איזה צבע או איזה צורה. קל מאוד להתחיל מזרעים, אפילו הצמח הוא שתלטן ואגרסיבי. מבחינת מזיקים זה בדרך כלל הקנימות, עונה מומלצת לשתילה היא באביב הדקה סתיו, אך ניתן כל השנה. עדיף לא בימים הקרים של החורף ולא בימים החמים של הקיץ. עונת גיזום גם ניתן כל השנה, עדיף לאחר הפריחה. והגיזום הוא בדרך כלל לעיצוב בלבד, ענפים סוררים, ענפים שנפלו לקרקע. גודל הצמח הוא בין 40 סנטימטרים עד 1.5 מטר. קצב הגדילה הוא גדילה מהירה, אם יש לכם ניקוז טוב ומספיק דשן הוא גדל מאוד מהר, אם לא זה גדל בקצב בינוני. תנאי השקיה הם השקיה בינונית או מועטה, הצמח לא אוהב הרבה השקיה, וגם לזכור שהוא עמיד ביובש, אז אם יש לכם אזור בגינה שהשקיה לא מגיעה אליו אפשר לשים את זה, כמובן בהתחלה צריך להשקות, אבל אחרי שהצמח נקלט אפשר להשקות הרבה פחות אם בכלל, ובשביל לעשות את זה עדיף לשתול אותו כמובן בסתיו כדי שיקבל את הגשמים, ואז הסיכוי הקליטה שלו הרבה יותר גבוהים, למעט אם החורף ממש קשה אז זה יכול לפגוע בזה. תנאי אור זה שמש מלאה, יכול גם בחצי צל, אך יפרח פחות. אם בחרתם לגדל אותו בחצי צל אז לפחות תיקחו את הצבע של העלים שהוא יהיה סגול, כנ"ל אם בחרתם לגדל אותו בצל מלא. אפשר לגדל אותו בחקלאות פיראטית, כי אפשר לראות אותו באמת ברחובות גדל חופשי, וניתן לגדל אותו גם בעציץ. עונת הפריחה הוא יכול לפרוח רוב השנה, זה תלוי בזן, בתנאים ובמיקום השתילה, באזורים חשופים לרוחות, פחות בחורף, גם פחות בשיא הקיץ, משהו עם הרוחות פחות מפריע קצת לפרחים. והאם כדאי לגדל? אז מבחינת הצמח, הוא צמח מאוד אגרסיבי, קל לגידול, הוא מושך הרבה מאוד מאביקים, והוא עמיד ביובש. הוא לא דורש הרבה, אבל גם יש לו בעיות שהוא מאוד מאוד אגרסיבי, אז זה כאילו חיסרון מול יתרון. ואם אתם אוהבים את זה, יש כמובן עוד מינים של גאורה, שחלקם הם חד שנתיים, רב שנתיים, וכדאי לבדוק עליהם. לא יודע כמה יש אותם בארץ, אבל יש עוד מינים של גאורה.
טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לרוץ יוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר